מעניינים, הרבה שאלו אותי איך הצלחתי סוף סוף להחזיר את העמוד טיקטוק שלי המקורי, אז החלטתי להסביר לכם ממש ממש בקצרה. קודם כל, מתוך החשבון שלי, לא מהמייל, לא מהמחשב, מתוך החשבון העמוד טיקטוק שלי, לדווח ולהגיש ערעור. מה זה אומר ערעור? הם נותנים לנו ממש אופציה. או להגיש תעודת זהות, או רישיון, או פרטי אשראי. בוחרים אחד מהדברים האלו ושולחים להם, ממש מצלמים תעודת זהות, הם מבקשים אפילו להצטלם עם התעודת זהות. ממש הרגשתי כמו אסיר במאסר שמחזיק את המספר שלו, שאני מחזיקה את התעודת זהות כמו איזה בן אדם מומלל שמתחנן שיפתחו לו את העמוד טיק טוק שלו. פעם ראשונה שעשיתי את זה, זה לא עזר. פעם שנייה שעשיתי את זה, זה לא עזר. אז המשכתי לשלוח דרך דיווח על בעיה בטיק טוק, דווח על בעיה, אני חסמו אותי, טטטה, וכל הזמן קיבלתי מייל שהוא עתק הדבק. ממש אותו טקסט קיבלתי עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. בקיצור, ראיתי המון סרטונים, ובאחד מהם היה רשום להיכנס לעמוד שלך ומתוכו להרער. מכיוון שפתחתי עמוד חדש, לא יכולתי לעשות את זה. אז מה הם אומרים לעשות? להכניס את התעודת זהות שלך, את המספר פלאפון שלך, ואז טיקטוק אומרים לי, היי, יש כזה חשבון והוא חסום. ואז אתם אומרים, נכון, על זה אני רוצה להרער. בערעור, אם לא עזר תעודת זהות, אני ממליצה לשלוח או רישיון או פרטי אשראי. הם לא גבו על זה תשלום, רק רוצים לוודא שבאמת אני בן אדם מבוגר ולא קטינה, כפי שהם חשבו עד עכשיו, ולכן חסמו אותי חודש וחצי. אז עכשיו שאני מאחורי זה, אני מאחלת לכם שזה לא יקרה לכם, ואם כן, אני מקווה שעזרתי. להתראות.